כשאתם עוד קראתם על זה, על הודו באטלסים, אני כבר הייתי שם, באלסקה הייתי בשנת 72, והודו ב-74. ועשיתי פרויקטים מקיפי עולם, וזכיתי לתעודה כבר בגיל 29, הייתי סטאר בינלאומי. היום אני בקושי יודעים מי אני, אבל אין לי בעיה עם זה. את האווירה שהייתי בה בשנות ה-70, שעשיתי את הפרויקטים הגדולים בעולם, ואז הייתי ממש אולי בהרגשה שאני עושה את הדברים הכי חשובים באמנות הישראלית. הייתי פה פליט, אחרי זה בארצות הברית רציתי להיות עוד פעם פליט, זה לא כל כך הלך. הצגתי איתם חדר על יד חדר. אני, פנחס כהן-גן, האומן הקטן מירושלים, הצליח להגיע אליהם ולהציג שם. כשזה התחיל להיות קו מסחרי, ולהיות עוד אחד בתוך העורבה של מקס פוטאץ' ולייצר, לא מצאתי בזה עניין. סגרתי והלכתי. עשיתי את הפעולות שהייתי צריך לעשות וחזרתי. והייתי ברוע, נגעתי בו ונשארתי בחיים.